בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת וישלח. אני רוצה להתחיל במעשה. רבנו אמר לרבי אבס, אז רבי יהודה הנשיא, אני קורא במדרש לפני כן באות ה', אבל זה לא משנה, אתם יכולים להקשיב גם ליד. רבנו אמר לרבי אבס, כתוב חדי גרם לשמי למעלה מלכה אנטונינוס. בבקשה, תדעו לכם, היו קשרים טובים מאוד בין רבי ואנטונינוס. אז מבקש מרבי אבס, בבקשה תכתוב מכתב לאנטונינוס. קם רבי אבס וכתב מן יהודה נשיאה למערת מלכה אנטונינוס. אז איך הוא כתב? אז הוא כתב לו ככה בנייר רשמי, עם למעלה ככה כתוב בית הנשיא של היהודים, ואז הוא כותב לו לכבוד נשיא ארצות הברית מנשיא מדינת ישראל. כן? כלומר, למערת מלכה אנטונינוס, מיהודה הנשיא. נס דאו קראי או קראי. חי את זה רבי, כן? לקח את המכתב וקרא אותו. אמר לי, כתוב מן עבדך יהודה למערת מלכה אנטונינוס. לא קודם ככה. תכתוב, תיקח נייר פשוט, אל תיקח נייר רשמי, ותכתוב לכבוד נשיא ארצות הברית, מרן ברק אובמה, מי? עבדך ביבי. זהו, ככה תכתוב. תכתוב עבדך רבי למרן מלכה אנטונינוס. אמר לרבי, מפני מה אתה מבזר כבודך? מה פתאום? וכי אין כבוד לאומי? אין כבוד לאומי? איפה הכבוד? אמר למה נתן מצבי? השיב לו רבי, תגידי, מה אני יותר טוב מסבא שלי? יעקב אבינו. לא כך אמר, כה אמר עבדך יעקב. כה אמר עבדך יעקב. הנה יעקב אבינו כשהוא פונה לעשו, איך הוא מדבר אליו? כה אמר עבדך יעקב. אז הנה רבותיי, כתוב במפורש מה הגישה המדינית שצריכה להיות למדינת ישראל. למה לדעתי? רבותינו זיכרונם לברכה. אנחנו לומדים חז"ל, אנחנו נאמנים לחז"ל, אנחנו מקשיבים לחז"ל, קצת אמונת חכמים. אנחנו רואים דבר ראשון מהפרשייה, חשוב מאוד, לפני שניכנס באמת להנהגה המדינית שצריכה להיות, אבל קודם כל רואים שרבי יהודה הנשיא, כשהוא רצה לדעת איזה דרך לאמץ, מה הוא הסתכל? בתורה. הוא הסתכל בתורה. ואיזה פרשה הוא הסתכל? פרשת וישלח. למה פרשת וישלח? אז אנחנו יודעים כלל גדול שמעשה אבות סימן לבנים, שבעצם מה שכתוב בתורה אצל אבותינו הקדושים זה בעצם סימן, ולא רק סימן אלא גם סיבה למה שיקרה לבניהם. כהערה, ברור שהמפגש של יעקב ועשיו, נגיד ככה, אברהם אבינו הוא מסמן איזו תקופה היסטורית. בגדול, בית ראשון. אברהם אבינו, יש דיבור צפוף עם הקדוש ברוך הוא, הרבה דיבורים, הרבה השגחה, הרבה הצלחות. אברהם אבינו יוצא למלחמה ונוצח. זה בית ראשון. בית שני זה יצחק, בקטן ובשקט. יצחק אבינו כמעט ואין לו נבואות, אין לו דיבור כמעט, והכל נעשה בשקט. יעקב, מה הוא מסמן? יעקב הוא מסמן בעצם את הגלות. יעקב אבינו הוא האב שכמעט לא היה בארץ ישראל, הוא כל הזמן היה בגלות, כן? שיהיה אצל לבן, שיהיה אחר כך במצרים. התורה כמעט ולא מספרת לנו על יעקב אבינו בהיותו בארץ ישראל. רוב מה שאנחנו מספרים זה יעקב אבינו בגלות. עכשיו, באיזה שלב אם נסתכל מבחינה היסטורית
באיזה שלב אנחנו נמצאים פה? בשלב שיעקב אבינו היה בגלות הרבה זמן, והוא חוזר לארץ. ואנחנו מוצאים פה מפגש שמי דווקא, לא עם ישמעאל, אלא עם עשיו. כלומר, אסור לנו לטעות, הבעיה האמיתית שלנו זה מי? זה עשיו, זה אדום. ישמעאל זה הטרדה זמנית, אבל המאבק האמיתי הוא עם אדום. מה? זה הקרן הקטנה, כן. אבל הנגיחה האמיתית זה אדום. ואם תיקח גם מבחינה היסטורית, לפני הפגישה עם אדום, כלומר, לפני הכניסה לארץ והפגישה עם אדום, יש לנו את מה? את השואה, שבעצם זה בדיוק המאבק עם המלאך. מה זה המלאך? המלאך זה בעצם המהות הכי פנימית, זה הגרעין הקשה, ובפגישה הזאת אנחנו יוצאים ממנה צולעים, מנצלים אבל צולעים. כלומר, קיבלנו מכה קשה, אנחנו צולעים ואנחנו חוזרים לארץ. כשאנחנו חוזרים לארץ, את מי אנחנו פוגשים? עשיו. עשיו, לא ישמעאל. לא פגענו. לא פוגשים. אני לומד את הפסוקים במבט היסטורי. כן? איפה אנחנו חושבים את עשיו עכשיו? עכשיו האמת היא שבעצם אם אנחנו מתבוננים, מי באמת מפריע לנו? מי באמת שם לנו כל הזמן מקלות? כן? זה עשיו. ממי אנחנו חוששים? מעשיו. כן? ישמעאל לא מפריד אותנו כמו שמפריד אותנו עשיו. אילולא אירופה וארצות הברית, מה? ישמעאל... אילולא אירופה וארצות הברית, אני חושב שאין לאף אחד ספק שמזמן היינו תוקפים את איראן. כן? אלא מה הבעיה? חוששים מהמערב, כן? מהמערב. כלומר, המערב פה, האיום האמיתי זה עשיו. עכשיו ששמנו את התמונה הכללית, בואו ניפגש עם הפסוקים. אז קודם כל, דבר ראשון, ברור לנו שיטת רבי, אנחנו לוקחים את יעקב, טקסטו, עושים את זה. הוא אמר, אדוני עשיו, אנחנו אומרים לאובמה, אדוני, כן, עבדך ביבי, לאדוני ברק חוסיין אובמה. ככה צריכים להגיד לה. כן? מובארק, רבי היה בארץ. רבי, תראה, אני ירא שמיים. אני קורא מדרש, מה כתוב? אני מבטיח לך, לא זייפתי. זה מה שכתוב. קודם כל תבינו עם כל זאת, זה חשוב. יש גישה כזאת במדרש, ואתם תבינו שאצל חכמי ישראל, לדורותיהם, אנחנו גם פוגשים את הגישה הזאת. כן? אני נקרא לה מתרפסת, אני נקרא לה את הגישה הפרגמטית, כן? הגישה הפרגמטית, שבעצם מתחשבת בנתונים המציאותיים ונזהרת. הגישה זהירה. טוב, האם זה גישת כל חכמינו? עכשיו נראה גישות אחרות במדרש. טוב, זה בשעת חורבן. זה בשעת חורבן, כן? גם על זה הייתה ביקורת כדוע, אבל זה בשעת חורבן. אנחנו מדברים עכשיו בשעה שלכאורה אנחנו בארצנו. אז בואו נראה מה אומר לנו המדרש. וישלח יעקב מלאכים לפניו. אני קורא באות א' בשורה 13. רבי פנחס בשם רבי ראובן פתח. קום לאדוני קדמה פניו, אחריהו פלטה נפשי מרשע חרבך. מה פירוש הפסוק הזה? פלטה נפשי מרשע חרבך, פלטה נפשי מאותו רשע שהוא בא מכוחה של אותה אחרת, שנאמר על חרבך תחיה. כלומר, ברור שהפסוק למי הוא מתכוון? לעשיו שבא על חרבו. דבר אחר, פלטה נפשי מאותו הרשע שהוא חרבך, שבו אתה רודה את עולמך. כלומר, עשיו הוא גם שלוחו של הקדוש ברוך הוא להציק לנו כדי להחזיר אותנו למוטב. אבל אומרים הקדוש ברוך הוא בבקשה, מכות אבל בקטן, כן? לא גדול. רבי יהושע דסיכנין בשם רבי לוי אמר, פלטה נפשי מאותו רשע שהוא עתיד ליפול בחרבך. הדאוד
הבדיל כי ריבתה בשמים חרבי. טוב, עד כאן, שנייה רגע. מה אתם מבינים מהפסוק הזה? מה פשט הפסוק בתהילים? מה הבקשה? קומה השם. כן? כלומר, שיהיה לנו כוח כבר מהחרב של... מה אנחנו מצפים? כשאנחנו קומה השם, דהיינו, לכם. הקדוש ברוך הוא תילחם בעבורנו. טוב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לדרכו היה מהלך. והיית משלח אצלו ואומר, כה אמר עבדך יעקב. אתה התחלת. מה פשוט המדרש? מה כוונת המדרש? מושך בחנפי כלב, באוזני כלב. כן, יש משה באוזני כלב, נכון, זה מדרשים אחרים, לא הבאתי את זה, אבל יש גם מדרשים בכיוון הזה. כן, זה המשך, זה עוד ג' מה שאתה מצטט. מה הכוונה? שהוא על החטא ואתה ישר התחלת להגיד עבדך, וזה כאילו תפסת לפניו. למה יעקב... הוא לא התכוון לעשות כלום. אני רוצה לשאול, מה שאלת המדרש? למה יעקב בכלל יצר קשר עם עשיו? למה הוא אמר עבדך יעקב? זה, אתם צודקים שעל זה לכאורה נסוב במדרש, אבל מה השאלה? למה בכלל הוא שלח אליו מלאכים? יפה. מה השאלה? אתה צודק. למה הוא שלח מלאכים? זו שאלה מצוינת וצריכים להתמודד איתה. אבל אני שואל מה המדרש? הרי במה המדרש עוסק? באיזה פסוק הוא עוסק? יפה. ועל הפסוק הזה מה הוא מביא? קומה השם. קומה השם. מה שאלת המדרש? למה יעקב לא הלך בלי מלאכים? למה הוא לא פנה אל השם, שיצא אותו מעשיו? כלומר, למה הוא לא פנה אל השם? הייתי אומר אולי אפילו אחרת. צודק. כלומר, אבל... מתפלל, נכון, הוא מתפלל מתי? אחרי שהוא הכין. אחרי שהוא שומע ב-400 ישימות. לפני כן, לא מוצאים תפילה. הוא קודם כל הכין את עצמו למלחמה. זה אחרי. למה? קודם כל, הרי בואו נספר את הסיפור. בואו נספר את הסיפור ולא נשכח שום פרט. וישלח יעקב מלאכים לפניו, איפה? אל עשיו. יפה. איפה? ארצה שעיר. ארצה שעיר. כלומר, מאיפה הלך לחפש אותו? איפה שהוא גר. שדה. כלומר, הוא חוזר הביתה, הוא לא שולח לשלוח טלגרם לאחיו האהוב והמתוק. כל כך הרבה זמן הוא לא ראה אותו, והוא אומר לו, הנה, אני חוזר הביתה. קודם כל, זה ברור לנו שיש פה התנהגות לא רגילה. לא מצופה. נכון, לא היינו מצפים להתנהגות, הרי אתה מפחד ממנו, ואתה שולח להעיר אותו. אחר כך, תשובה, כן? באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראת לך, ו400 ישימות. כלומר, עכשיו שעשיו יודע שאתה בא, אז הוא גם בא. אתה הזמנת אותו, אז הוא מגיע עם החבר'ה. מסיבה. כלומר, זה ברור לנו, בפשטות לכאורה, כן? אם יעקב לא היה קורא לעשיו, אז יש סבירות שעשיו פשוט לא היה יודע שיעקב חזר. הרי אל תשכחו, כן? אנחנו מדברים, אין סמארטפון, אייפון, אין. כן, אבל אפשר להגיד הפוך, אדרבה, זה הגבורה שלו, להתמודד. הוא חיפש אותו. כן? הוא חיפש אותו, בסדר גמור. אלא מה? עכשיו בוא נראה, אין בעיה. עכשיו, לכאורה, מה השאלה שהמדרש שואל? קומה השם! מה השאלה? למה אתה השם לא עוזר לו? או, יפה, כלומר, אנחנו מוצאים את יעקב פה, מתחיל ומסתבך עם עשיו. והשאלה זה, איפה בורא עולם? איפה הקדוש ברוך הוא בסיפור? איפה מה שכתוב בפסוק? קומה השם קדמה פניו, הכריעו לפני רשע פתח ערבך. אולי הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את יעקב שיעור, לפני שאתה מתחיל לעשות עניינים כאלה, אני פה. או, עכשיו, זה לכאורה המדרש בעצם קומה השם, כלומר אנחנו יודעים שמה אמורה להיות ההתנהגות ההנהגה האלוקית. הרשע, הצדיק, כן, זה כמו ענני כבוד. אתה הולך במדבר, לפני שאתה יודע שיש בעיה, יש בו טבלה רסיה, כן? בא הענן ומנקה את השטח. ופתאום אנחנו רואים פה צדיק שהוא מסתבך. יעקב אף פעם לא ניקו לו את השטח, אתה מבין? מה? יעקב תמיד היה מסובך. כן, בסדר גמור, כל מקום שיהיה, אנחנו צריכים לשאול את השאלה למה. אבל זו שאלה, זה לא שאלה לגיטימית לשאול איפה היה הקדוש ברוך הוא. יותר שאלה לגיטימית פה, למה אתה בכלל שולח מלאכים? מה אומר המדרש? בוא נענה. אומר המדרש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלומר, אם אתה שואל אותי איפה הייתי בקומה השם, אמר לו הקדוש ברוך
לדרכו היה מהלך. עשיו, הוא בכלל לא התכוון לבוא אליך. ואיפה אנחנו יודעים שבאמת הוא לא התכוון לבוא אליו? כי הוא חיפש אותו, שלח הוא שלח אותו, אבל גם בסוף הפרשיה, מה כתוב? וישוב עשיו לדרכו. מה זאת אומרת וישוב עשיו לדרכו? כלומר, הפריעו לו בדרך. כן? הפריעו לו בדרך. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, לדרכו היה מהלך. הוא לא חיפש אותך, והיית משלח אצלו ואומר, כה אמר עבדך יעקב. כלומר, מה הבעיה? מה הבעיה? שאתה זה שהלכת. אתה הלכת, הוא בכלל היה בשליחות, הוא לא התכוון להציג לך, אתה עשית, הסתבכת לבד. אז אם אתה מסתבך לבד, אל תבוא אליי בטענות. אל תבוא אליי בטענות, הסתבכת לבד. עכשיו, איפה ההסתבכות? נכון, יש פה הסתבכות בזה שהוא הלך בכלל לחפש אותו. אבל על זה, אני כבר אגיד לכם, לכאורה, אפשר לומר שיעקב אבינו, באמת, אבא שלנו, בואו נסתכל במציאות. אבא שלנו, מה הוא חיפש? שלום. שלום. בפשטות, מה הוא רצה לעשות? שלום עכשיו. השלמה. אני לא יודע אם שלום עכשיו, כן? שאולי שלום לעם, כן? אבל מה הוא רצה? שלום. הוא רצה בעצם... הוא רצה לשבת בשקט בארץ ישראל. בדיוק, אני אוהב לשבת בשקט בארץ ישראל. בואו ננסה לעשות... איזה סולחה. בדיוק, בואו נעשה שלום, בואו נדבר יפה, אני שולח לו. אלא מה? מה קורה עם עשיו? לא רוצה. בסדר. הוא... שלום, שלום. מכירים את המשל של ה... איך זה? איך קוראים לו? אריה זילבר, עם הדג הקטן והכריש. כן? יש לו שיר על זה. יש לו שיר חבל על הזמן, על הדג הקטן שבא עם הכריש, שהוא רוצה לעשות איתו שלום. אז הכריש אומר, בסדר, אבל תיתן לי סנפיר אחד, תקע סנפיר אחד. אז שלום, שלום, תן לי עכשיו עוד סנפיר, תן לי את הזנב, בסוף אוכל את כולו. שלום, שלום. טוב. הרב, אני לא הבנתי את הפסוק, הוא מהשם, הוא לא מסתדר עם וישלח יעקב. וישלח יעקב רוצה לעשות שלום, ויקום מהשם, בוא אתה תסתדר איתו. יפה, כלומר, זה בדיוק, לכן הסברתי שבעצם המדרש, כשהוא מביא את הפסוק הוא מהשם, הוא אומר לנו בעצם, יש פה תמיהה. הרי ההנהגה הכללית של הקדוש ברוך הוא זה קומש. ולמה פה זה לא קורה? לכן, בסוף, אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ובעצם הוא מסביר עכשיו את הפסוק. בעצם כשכתוב וישלח, ובעצם אתה פותח את הפרשה ואתה שואל, איפה הקדוש ברוך הוא בסיפור? אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, איפה הוא אמר לו? איפה הוא אמר לו? כשהוא התפלל. לא, בהיעדרו הוא אמר לו. כלומר, היעדר השכינה במציאות פה, זה בעצם האמירה. מה האמירה? מה האמירה? חוסר עשייה. אתה הסתברת, אתה עושה צרות, אז תסתדר. תסתדר. איפה בכלל יעקב ביקש מהשם הזה? בדיוק. זו גם שאלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא, יעקב לא ביקש, יעקב יזם פה שלום, קיבל בהפוכה מלחמה, וזה בעצם, יעקב פה היוזם, זה בעצם מה שאומר המדרש. אתה יזמת את הבלגן, מי שהכין בערב שבת הוא יאכל בשבת. נראה לי שהשאלה של המדרש היא על ההמשך של הכתוב, זה 3 נקודות, לא יודע אם בדיוק מה, אבל על התפילה של יעקב, שיעקב אבינו פונה לקדוש ברוך הוא, אז המדרש שם את המילים האלה ואומר לו, תשמע, מה אתה רוצה ממני? אני הייתי יכול להסכים איתך אם זה היה כתוב כמו שאתה אומר. כלומר, אם באמת היה כתוב על ויתפלל יעקב, ואז הפסוקים האלה, אבל זה לא כתוב שם. זה כתוב על וישלח. כלומר, שים לב, זה האות הראשונה במדרש. זה אות א' במדרש. כלומר, זה הכותרת של הפרשה. הכותרת של הפרשה, ואתה רואה את הפרשה, באמת אתה שואל, איפה קומה השם? איפה קומה השם? תשובה, אתה חיפשת את עצמו. עכשיו, מה באמת הבעיה? אז תראו במדרש הבא, גישה הפוכה מגישתו של רבי. באותה שעה שקרא יעקב לעשיו אדוני, הוא קרא לו אדוני. אני קורא בשורה 20. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה השפלת עצמך וקראת לעשיו אדוני 8 פעמים? חייך,
אני מאמין מבניו 8 מלכים קודם לפניך. לא חשוב. שנאמר, ואלה המלכים אשר אמרו. לפני מלוך מלך בישראל. כן, לפני מלוך מלך בישראל. כלומר, פה אומר לנו המדרש, בעצם מה הבעיה? המלכים האלה זה בעצם צרות שפוקדות את עם ישראל. זה הפרעות, זה בלגנים. כל זה מצד מה? מצד ששפט את עצמך. בגלל שאמרת, כה אמר, אדוני. כלומר, עבדך יעקב. כלומר, שימו לב. הביקורת, למה הבאתי את המדרש כדי להראות? הביקורת הוא לא על זה שהוא ביקש לעשות שלום. סך הכל, כן, הוא ניסה לקדם יוזמה של שלום. יש בזה דבר טוב. אבל מה? השאלה איך עושים? איך עושים שלום? אל תשפיל את עצמך. מה? אם אתה בא בשלום, כן, קודם כל אתה תשפיל את עצמך, זה דבר ברור, אבל חוץ מזה, אם אתה בא לעשות שלום, אל תגיד אדוני, אדוני, אדוני. כלומר, אל תשים את עשיו הרשע מלמעלה, כן? יש פה עוד דפים רבותיי, מצטרף. בבקשה, רגע, נשאיר אחד לי. גם כאן יש. קיצור, תבוא אליו כשווה אל שווים. תבוא אליו כשווה בין שווים, בדיוק. אל תבוא אליו מאחורה. למה אי אפשר להגיד שזה כאילו דרך ארץ? נפילו אנשים גדולים, כמה שהם גדולים, הם מדברים בדרך ארץ. יפה, יש את הרב בדרך ארץ, אתה יכול להגיד, כה אמר אחיך הקטן יעקב. בבקשה. מה? לא, אחיך, וחוץ מזה אתה אומר פעם אחת. אתה לא אומר 8 פעמים. יש תחרות. לא, יש לה חוויה, לא, יש לה חוויות גם רש"י, חז"ל אומרים, הוא השתחווה יותר מדי. השתחוויה פעם אחת, זה דרך ארץ, שנאה חינמית, כן? זה דרך להגיד שלום, בצורה מכובדת. להגיד פעם אחת, אדוני, זה בסדר, אבל אתה אומר 8 פעמים, זה כבר... השפלה. זה כבר השפלה. הקדוש ברוך הוא, כן? לא אני אומר, אני גם... מה שכתוב. כן? מה שכתוב. התפרסות בלשון פרץ, לא התפרסות. מה שכתוב. כתוב פה, אתה השפלת עצמך. ואז, זה עונש. יש עונש על הדבר הזה. אני רוצה להבין למה. אבל לא, זה נקרא עונש. במציאות אנחנו רואים שבעצם עד שהגענו לפה, הם היו פה. בצד מצרים, נכון? כן. אז למה זה נקרא עונש? לא, זה לקח זמן עד שסיימנו עם אדום. רק עד דוד המלך. הרבה זמן אדום הציקו לנו. עד היום. אדום, כן, ודאי שעד היום, אבל גם אדום, אם תיקח את אדום, כאילו ממש הבנים של עשיו, הם הציקו לנו עד דוד המלך. כן? וגם אחר מכן, הייתה תקופה הפסקה, אחר כך חזרה. מי זה? המלך? לא, אדום. המילה אדום זה אומה, כן? הם יושבים פה כאילו במעבר הירדן, בדרום, כן? אז כל הזמן הם פשעו. הם פשעו בעם ישראל, כל הזמן הציקו לעם ישראל, במשך הרבה דורות. אחר כך היה איזושהי תנועה, ואדום בעצם התחברה לאיטליה. כן? ועוד נראה גם עוד כמה מקומות שמוזכרות פה, גרמניה גם מוזכר במדרש. אז הם הלכו למקומות האלה והשפיעו עליהם במידה זו או אחרת, כך שהיום אנחנו מחזיקים במערב כצאצאים, אם לא הביולוגיים, הרוחניים של אדום. כן, כן, הנצרות התפתחה באימפריה הרומית. האימפריה הרומית הייתה אימפריה עובדת אלילים, עד שהיה מלך שקראו לו ביזנטיון, בדיוק, כן, כן, בדיוק, שכן, היה מלך ביזנטיון, והוא בעצם התנצר, ועל ידי זה הפך את כל הממלכה הרומית לממלכה נוצרית, כן? ואז התפרק בגדול מהרומית, כן? וזה הפך להיות, הנצרות הפכה להיות הדת השלטת בכל הארצות הרומית. טוב. אנחנו ביחד? יפה. אז עכשיו, שאלה שחשוב להבין אותה באמת. מה הבעיה? למה אם יעקב אבינו משפיל את עצמו ואומר, אדוני, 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 זה בעיה? למה? מה הבעיה? סך הכל, עדיין, זה בגדר, לכאורה, זה עדיין בגדר השתדלות.
מחווה. כי כשאתה רוצה... אתה עושה מחוות, זה בגדר השתדלות. אם אתה רוצה, נכון? זה מחווה. אני עכשיו, אני רוצה להבין, סך הכל, תראו, אני מדבר בשפה מודרנית כדי שנמחיש ונחיה את הדברים. בסופו של דבר, כשיעקב אבינו שולח אדוני עשו, כן? באמת, הוא חושב שהוא עושה משהו נורא? לא. ודאי שלא. אם לא, הוא לא היה עושה את זה. זה שחז"ל, כן, הם לא מסכימים עם דרכו, אבל ודאי שיעקב אבינו הייתה לו כוונה טובה. אין לנו ספק בדבר הזה, כן? וחשוב להדגיש, אנחנו מדברים על האבות, כן? אנחנו לא משיגים את הכוונות העליונות שלהם. אחרי כבודת השם בסוף נראה איך הזוהר תפס את הפרשה. אבל אנחנו לא משיגים את הכוונות העליונות שלהם. אנחנו לומדים את חז"ל כדי להבין איך אנחנו צריכים להתנהג. כשחז"ל עושים איזושהי ביקורת על אחד האבות, זה לא כדי לבקר את האבות, אלא זה כדי שאנחנו נלמד איך אנחנו צריכים להתנהג. אז באופן כללי, מה הייתה הסברה של יעקב אבינו, בפשטות, שאומר אדוני אדוני? השתדלות. זה השתדלות. מה, נדבר אליו יפה? מה זה מזיק לך? מה זה שלום של אמיצים? מה זה מזיק לך לחטוף פה, לחטוף שם? אנחנו יודעים את האמת, אנחנו יכולים להתמודד. ועכשיו מה אנחנו מדברים? מורידים קצת את הראש עד הגל הבא, זה בגדר של השתדלות. אבל זה נגד הברכות. זה שהימין הוא ככה ראש בקיר ולא זה לא אומר שהם צודקים, מה? אבל זה נגד הברכות, זה פסיכות, זה נגד הברכות שהוא יתברך. הביא גביר לאחיך וישתברו לך בני אמך. זה בדיוק 180 מעלות. בסדר, אז זה בדיוק זה. אנחנו יודעים שאנחנו חזקים. אבל זה בדיוק העניין. ועכשיו, בינתיים, אנחנו רואים שיש פה איזשהו עיתוי. עכשיו לא נכון, או לא לטובתנו. אתה יודע מה יקרה אם לא נעשה עכשיו הסכם שלום? עכשיו, אחר כך אנחנו נקבל אותו מונחת מארצות הברית, וזה יהיה נורא. אז חייבים עכשיו להשתדל. אז עכשיו מקבלים קצת, אבל זה הרע במיעוטו. אז בואו נשחרר פה, נשחרר שם, קצת מחוות, ואנחנו בסופו של דבר מגנים על האינטרס הישראלי. אבל איפה שהרגליים מונחות הראש הולך, וכן הפוך, איפה שהראש הולך הרגליים מונחות. איפה שהמחשבה... רק אל תצחק, זה אמיתי, מה? אתה שכנעת אותי. זהו. כן, רבי יהוד, סליחה. כן, מה אתה אומר? אני אומר, על פי המעשים יימשכו הלבבות, וכן הפוך, על פי הלבבות יימשכו המעשים. כלומר, זה לא חוכמה להגיד, טוב, פוס, אני לא פה. אתה צריך להיות מציאותי. אם אתה מוריד בעצמך ואתה משתחרר, אז אתה הופך לזה. אז עכשיו בוא נראה, לכן מה הבעיה? באמת, לכן נשאלתי מה הבעיה. לכאורה, ההיגיון הפרקטי, כן, בפרקטיקה יש בזה סבר. מה הבעיה? בוא נראה. דבר אחד, וישלח יעקב. בית? אני קורא בעוד בית. בעוד בית. כן? שורה 23. וישלח יעקב מנחם לבד. רבי יהודה ברבי סימון פתח. מעיין נרפש ומקור מושחת. נרפש, כן. אמר רבי יהודה ברבי סימון. כשם שאי אפשר למעיין להירפס ולמקור להישחט, כך אי אפשר לצדיק לעמוד לפני רשע. פירוש, יש מעיין, נכון? מים צלולים. בא בן אדם ומשכשך את הרגליים באכזריות במעיין. מה קורה למעיין? תלכלך. הוא מתלכלך. אבל מה? כל מי שמבין קצת יודע שמה? שזה זמני. תרגיל כמה דקות, המעיין נובע והכל התנקה. יפה. אתה מבין מה בדיוק? זה רק עניין זמני. עכשיו, המשך הפסוק זה צדיק מת לפני רשע, כן? מעיין נרפס ומקום מושחת, צדיק מת לפני רשע. כלומר, כשהצדיק מת לפני רשע, אל תתרגש, זה זמני, זה כמו מעיין. כלומר, בסדר גמור. אתה עכשיו אומר אדוני אדוני, סוף סוף זה רק זמני. זה זמני. כלומר, קצת בבקשה, קצת חזון. קצת סבלנות. קצת סבלנות. צריכים לדעת, התהליכים לוקחים זמן. נכון, חוטפים פה ושם בדרך, אבל שלום של אמיצים דורש אומץ
דורש סבלנות, דורש זמן. טוב, זה גישה ראשונה. גישה שנייה, וכמעיין נרפז וכמקום מושלת כך צדיק מביא את עצמו לפני רשע. אבל יש פירוש שני לפסוק. כלומר, יש מצב שהמעיין בעצם הוא נרפס. כלומר, באמת זה לכלוך. מה הלכלוך? כשצדיק מת לפני רשע זה, כלומר, מת הכוונה משפיל את עצמו לפני רשע, זה נופל, לא? זה נכבוס, זה לכלוך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לדרכו היה מהלך, והייתה משלח עשו ואומר לו, כה אמר עבדך יעקב. כלומר, פה מדרש אומר שלהם. מה הבעיה? הבעיה זה הפנייה שלך אליו. הפנייה, סליחה, הגישה. למה? כי בגישה הזאת מה קורה? זה מעיין נרפס. כלומר, המעיין הזה הוא מתלכלך. מה כוונת חז"ל? אם היית בא אליו... מה הכוונה שהמעיין מתלכלך? אתה לא תוכל להחזיר אותו להחזיר, גם משם חולקים על המציאות. יש תמיד אפשרות בסוף להחזיר. אבל אני יודע מה הבעיה. אבל עכשיו אכלת אותו. העיתוי שהוא אמר לו בדרכו, זה לא העיתוי לרמוס את עצמו. אם הוא היה בא אליו, כאילו הביתה וזה, ואז הוא באמת היה משפיל את עצמו, זה היה משהו אבל פה בדרך, ככה, כבר בדרך, וגם אתה מוריד את עצמך, זה לא... זה נכון. אני שואל מה הקשר לפסוק, מעיין נרפץ. זאת אומרת, אני רוצה להבין מה ראו חז"ל לחפש דווקא את הפסוק הזה. המעיין פה, מה זה המעיין? צדיק. המעיין זה הצדיק. למה הוא נשאר למעיין? נובע. מעיין מתגבר. או, יפה, כלומר, מה זה מעיין? מה יש במעיין? מים חיים. מים. אין מים אלא תורה. כלומר, למה הצדיק הוא נמשל למעיין? כי בעצם הצדיק, מה הוא עושה? הוא משפיע, הוא כל הזמן במצב של השפעה. אומרים לנו חז"ל יפה, אבל אם הוא מביא את עצמו לפני רשע, מה קורה למעיין? הוא נרפס. כלומר, יש בעיה עקרונית עם זה שצדיק הוא... למה? יכול להיות מושפע. כי הדבר, אני לא יודע אם אני יכול מושפע, אבל מה קורה? היכולת שלו להשפיע, מה קורה לה? נרמסת. היא נרמסת. המעיין הוא מתרפס. למה זה? נספר לכם סיפור. אבל לכאורה, סיפור לכאורה יפה. אנחנו רואים שהוא משפיע פה לטובה על עשיו, הוא משנה את העמדה. מה? כאילו, אם עשיו בא... טוב, השאלה למה עשיו חזר בו, זה סיפור אחר, עוד מעט, בעזרת השם, אולי נספיק לגעת גם לזה, כן? אבל על החי, כן? זאת אומרת, זה היה חד פעמי, לא להתרגש. זה גם לא היה קורה אם לא היה המהלך הזה. מה? זה לא היה קורה אם לא היה המהלך הזה שהוא תכנן מראש. כי יעקב באותו רגע היה גם גבורה. זה שני, תראו, יש פה במדרשים פה שתי גישות שונות לשאלה למה באמת יעקב, למה עשיו הוא חזר. יש גישות שאומרות שהוא חטף מכות מהמלאכים, כי המלאכים היו מלאכים ממש. כן, כלומר, בוא אל תתאפס לזה שהוא נחמד כזה, כן, הוא פשוט פחד, כן? יש גישה אחרת שאומרת באותו שעה נפלה לה רוח טהרה ממרום. כן? על כל פנים, נתייחס לזה בהמשך, אבל בשלב הזה, מה הבעיה? אז אני רוצה לספר מעשה שהיה. זה סיפור, סיפרתי אותו לפני כמה שנים, אבל זה סיפור שצריך לשנן אותו, ממש להפנים אותו. זה סיפור שהיה, אם אני לא טועה, עם הרב יצחק ניסים. באותה תקופה שהרב יצחק ניסים היה רב ראשי לישראל, כן? כן, טוב מאוד, אז אתם מכירים את הסיפור, אז תשמעו אותו פעם שנייה. אז תתקנו אותי אם יש לי גם בדיוק. אז האפיפיור היה ביקור רשמי של האפיפיור במדינת ישראל. אבל כמובן, היות והאפיפיור הוא לא מכיר במדינת ישראל. אז הוא אמר, אני לא נכנס דרך השערים הרשמיים, אני לא אבוא דרך נתב"ג. אלא במה אני אבוא? אני אכנס דרך ירדן, ונעבור דרך מגידו, כן? רוצה להיכנס למגידו, לא ירושלים. אז יש שם איזשהו מעבר מגידו, אני עובר דרך המעבר הזה. עכשיו, מדינת ישראל כהרגלה, טוב, ברור, כמובן, אין שום בעיה, וארגנו מה? ארגנו קבלת פנים ממלכתית, איפה? במעבר מגידו, כן? עכשיו, הזמינו את כולם, כמובן, גם את מי הזמינו? הרב הראשי. הרב יצחק ניסים. הרב יצחק ניסים אמר, סליחה,
אם הוא לא מכיר במדינת ישראל, אני לא בא. לא בא. אני לא עושה לו את הכבוד לבוא אם הוא לא מכיר במדינת ישראל. טוב, היה קצת רעשים ככה... עכשיו סוף פתח. כן, היו רעשים בממשלה, מה פתאום, אז זה, תלמד מיעקב אבינו, כה אמר עבדך יעקב, כן? וכנראה הוא שלח להם את המדרש הזה, אבל מה פתאום, כן? אז זה לא עובד ככה. אבל הוא עמד על שלו. טוב, אחר כך האפיפיור הגיע לירושלים, והוא נכנס לאיזשהו משכן שיש לו שמה, וביקשו שלפחות בירושלים שהרב ילך לקבל את פניו של האפיפיור. ושוב הרב יצחק ניסים בשלו, החוצה את הרב, יבוא אליו. כן? מה זאת אומרת? מה פתאום שאני אבוא לקרוא? הוא לא מכיר במדינת ישראל, הוא בא פה בהיחווה, אני אבוא אליו, אם הוא רוצה שיבוא, אני מוכן לקבל אותו למטה. אני אצא מהמשרד, אני אקבל אותו מחוץ למשרד. אבל ללכת אליו, שום רעש, אבל מה שקרה פה, בפעם השנייה, התקשורת הישראלית דווקא נפל האסימון. אמרו, התלהבו. אמרו, תראה, סוף סוף יש בן אדם אחד במדינה שעומד על הכבוד. שפוי. עומד על הכבוד. מה פתאום, אם כל המדינה מתרפסת, מה פתאום? אתם זוכרים שהיה סיפור גם לא מזמן. כשהאפיפיור הגיע בתקופת ברק, היה לנו שוב אלבון, אני זוכר את זה, השתגעתי. האפיפיור שם ראשי מרכב, כן? הוא קבע פגישה מתי? ערב שבת בין השמשות. והיה דיון שונה, האם ברק יחלל שבת או לא יחלל שבת? והוא מתח הרשע הזה את הנקודה הזאת עד הסוף ממש. הוא איחר, הוא היה עסוק בתפילה, אז הוא יוצא יום שישי מאוחר רק לפגוש את ראש הממשלה. ושוב, לא נפל האסימון, עד הדקה ה-90 ברק היה שם, ממש נסע 3 דקות לפני כניסת שבת במסוק פרטי, כאילו צבאי, כדי שלא יהיה חילול שבת, כן? זה ברור שהדבר הזה היה כל כולו מכוון, מה פתאום? אז אנחנו רואים... מה? הוא ביקש בזמנו להוציא את כל המגן דוד מהאמבולנסים שמלווים אותם. אז זהו, טוב, אתה רואה, כן? אז רואים בדיוק את הנקודה. אז מה קורה? מה הבעיה? כשהצדיק משתף פעולה, מה בעצם קורה? כשהצדיק משתף פעולה במצב כזה, מה בעצם קורה? ההשפעה שלו נפגמת. אז זה נראה בעצם, בדיוק ההשפעה שלו נפגמת. כי בעצם זה נראה שאין לנו אמת. אין לנו עמוד שדרה ואמת שבאמת מנחה אותנו. אלא הכל זה מה? זה איך להסתדר, איך לנווט. ואז מה קורה? המעיין נרפס. כי מי שרואה את זה מבחוץ הוא אומר, תראה, אם היהודים לא מאמינים בעצמם, אז למה שאנחנו נקשיב להם? אם אתה לא מאמין בעצמך, אז האמת שאתה צועק אותה, אז היא לא נשמעת. אז זה מעיין נרפס. הנביאה היא נרפסת, כן. הבנתי במעיין, הבנתי כאילו איך הוא נרפס. הוא נרפס כשהצדיק, ההמשך של הפסוק זה מעיין נרפס, הוא מקור מושחת, כן? ההמשך של הפסוק זה צדיק מת לפני רשע. כלומר, כשהצדיק הוא משפיל את עצמו לפני הרשע, אז זה הופך להיות מעיין נרפס, לפי ההסבר השני במדרש. איך זה קורה דבר כזה? למשל, משכשכים מלכלך את ה... כן, אמרנו שזה עובר. זה עובר, זה עובר אחר הזמן. אבל באמצע הרפיסה, מה קורה? המעיין הוא מושחת, המקור הוא מושחת, כן? אז דווקא העמידה מאחורי הדברים היא זאת נותנת כבוד. אני אספר לכם מעשה שני. זה עם הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, גם מעשה מוכר וגם אותו קצת לשנה. הוא פעם היה באנגליה, לא יודע לרגל איזה נושא, והיה לו קבלת, לא ממלכתית אלא מלכותית. לא. היה גם, מרדכיהו יש לו סיפורים גם, היה עם נשיא ברזיל, כל מיני דברים. היה הרבה, אבל זה... שעכשיו עולה ככה, זה אני מספר. אז היה, הוא ניגש, אז היה קבלה מלכותית, והמלכת האנגליה,
כדי לכבד את הרב, הושיט לו את היד. הרב עובדיה עם התנועה שלו, ככה זה, אומר, אני ממש מצטער, אבל אצלנו אנחנו לא לוחצים יד לנשים. כמובן, תקשורת ישראלית, מה קרה, זה לא תקין, מה עם יחסי שלום, מה עם דיפלומטיה, איפה הדרך ארץ, בסדר, טוב. כמה זמן אחר כך התקבל מכתב רשמי ממלכות אנגליה למדינת ישראל. מלכת אנגליה מבקשת סליחה מהרב הראשי. כתוב בפרוטוקול של מלכת אנגליה שמלכה לא תלחץ יד לרב יהודי, כי ליהודים זה אסור. אז מלכת אנגליה מתנצלת על זה שלא עמדה בפרוטוקול של המלכים. עכשיו, שוב, אנחנו רואים, מי שעומד על שלו, האמת שלו היא נשמעת. מי שמוריד את הראש, האמת שלו אינה נשמעת. עכשיו, הדבר הזה, זה חשוב להפנים אותו. למה? גם כשאנחנו פוגשים, ובציבור הכללי, בציבור מה שמכונה חילוני, כן? כשאנחנו פוגשים יהודים, אסור לנו לבוא בגישה אפולוגטית. כלומר, בגישה שכאילו מתנצל, זה, תראה, מארגנים עכשיו בעבודה איזשהו ככה מפגש עם כולם, ובמסעדה לא כשרה. אני ממש מצטער, אתם יודעים, אני דתי, אז אצלנו אוכלים כשר, אז מה פתאום, כאילו, אתה לא צריך לבוא בגישה שכאילו אתה לא בסדר, אתה במצב כאילו לא, אתה תבוא, אני לא מתנצל, אנחנו במדינת ישראל, מדינת ישראל זה מדינת היהודים, יהודים אמורים לאכול כשר, אז אם אתם לא רוצים כשר זה בסדר, זה בעיה שלכם, אבל לפחות במשהו רשמי, אל תזמינו אותי, או לפחות תכבדו את זה שאנחנו יהודים, כן? זה מאוד משנה האווירה והטון שאומרים את הדברים. כמובן צריך להגיד את זה בצורה נעימה ונחמדה והכל, אבל צריכים לדעת, כשאנחנו מדברים בצורה כזאת, כאילו, שאנחנו, אז האמת נעדרת. אז האמת שלנו, זה נשמע, מה, הדתיים האלה, טוב, בואו נעשה לו טובה. זה לא מרומם קרנה של תורה. מרומם קרנה של תורה, זה האמת, ואנחנו תובעים את האמת. אנחנו לא מבקשים ומתנצלים, אלא דורשים ותובעים. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. דווקא בעניין של ההלכה, יש הרבה פעמים גישה של הרבנים מחפשים כל מיני חיטים קצת בשביל... לא, יש הבדל, אתה צודק, ודאי שאנחנו מחפשים... אני לא מדבר דווקא לחיצת יד, כן, אבל... ודאי שיש בהלכה, ובאופן כללי, יש מה שנקרא שעת הדחק, ויש דברים שאנחנו עושים מפני דרכי שלום, וזה ודאי שיש בהלכה מקום גדול לדרכי שלום ודרך ארץ, ולא לפגוע ולא להעלים. אבל זה ברור, כן? אנחנו לא... לכן אני אומר, זה ברור שאנחנו מדברים בצורה נעימה ובצורה יפה, אבל צריכים לדעת שיש הבדל בין לדבר בצורה נעימה ויפה ודרכי שלום, ויש הבדל בין לבוא בגישה שכאילו אנחנו לא בסדר. אני לא בסדר. סליחה שאני יהודי. כן, סליחה שאני יהודי דתי, אבל טוב, אז... במילואים. מה? כמובן שברמה הלאומית זה עוד סיפור אחר. ברמה הלאומית הגישה צריכה להיות יותר תקיפה ויותר ברורה. אני זוכר שכשביבי נתניהו היה קונסול או שגריר, כן, שגריר באו, הוא בא לפגוש את הרבי מלובביץ'. אני חושב שזה הוא או מישהו אחר, אני חושב שזה הוא. והוא שאל את הרבי מלובביץ' מה הגישה, אז הוא אמר לו, ארצות הברית אוהבים אנשים חזקים. אומרים, מכבדים אנשים חזקים. מי שמתרפד וכל הזמן זה, הוא נחמד, הוא אהוב, אבל לא מכבדים אותו. מכבדים מי שיש לו עמוד שדרה. מכבדים אותו. אז אם אתם רוצים להצליח מול ארצות הברית דווקא, שיהיה לכם עמוד שדרה, יכבדו אתכם. טוב, כל אחד מבין שלא בדיוק שמעו לו. כן, אז
אבל זה מה שכתוב פה. דווקא כמה הוא עושה את זה. כשהוא עושה את זה, דרך אגב, הפעם הוא עושה את זה ועכשיו קרי התקשר להגיד שזה בסדר. כן, אז אנחנו רואים את זה במציאות, כן? אנחנו רואים את זה במציאות, כשיש לה עמוד שדרה על עקרונות אמיתיים, אז מבינים שזה אמיתי. מבינים שזה אמיתי. אתה לא יכול לדבר על כיבוש ואחר כך לבנות, זה לא עובד. אתה יכול להגיד, זה שלנו ואנחנו בונים, טוב, אז אם אתה בונה ואתה אומר זה שלי, אז כנראה שזה שאתה בונה זה באמת כי זה שלך. אבל אם אתה מדבר על כיבוש ואתה בונה, אז יש פה משהו שהוא לא אמיתי. כן. יכול להיות שהתביעה של הקדוש ברוך הוא פה זה כל הזמן חוזר, זה הוא הלך לדרכו ואתה הלכת אליו. כן, אבל תמשיך, מה המשך הפסוק? ואומר, הוא אמר עבדך יעקב, לכאורה זה מיותר לגמרי. לא, יכול להיות, אין תביעה של הקדוש ברוך הוא בכלל יצרת איתו קשר? לא, זה שיצרת איתו קשר, אנחנו מוצאים מדרשים אחרים, לא הבאתי אותם, יש מדרשים שרואים אפילו ביצירת הקשר פה עם עשיו. אז זה מאותו יסוד, הרי למה יעקב מנסה ליצור קשר עם עשיו? כי הוא אומר, יש סוגיה פתוחה בינינו. כן. כי יכול הקדוש ברוך הוא בא אליו ואתה, מה איזה פסוק פתוחה בינינו? אז זה הכל נכון. במדרשים יש כמה וכמה מדרשים שאפילו על השליחה יש ביקורת. אפילו על זה. כן. טוב, אז זה חשוב להבין, כן? אז יש דיפלומטיה, וזה חשוב דיפלומטיה, אבל דיפלומטיה צריכה להיות באמת של אמיצים. דהיינו, כשאני בא ועומד על העקרונות האמיתיים שלי, וכמו שאמרנו, גם בחיי היום-יום, זה חשוב להבין שאנחנו צריכים לעמוד בגאווה, כן? ויגבה ליבו בדרכי השם. אנחנו גאים ושמחים ומתייהרים מהיהדות שלנו. ומי שלא מקיים תורה ומצוות, הוא זה שצריך להרגיש שזה לא תקין. אז כמובן, אנחנו לא תוקפים אותו, ואנחנו אוהבים כל יהודי ומנסים לקרב כל יהודי, אבל צריכים לדעת שגם כדי לקרב אתה צריך להיות מעיין. כלומר, אתה צריך להיות, כדי להשפיע, אתה צריך להיות מעיין, כלומר שהדברים יהיו אמיתיים. אז זה דבר אחד חשוב. טוב. אז יש לנו באמת, יש לנו צרות, אדום מפריע, יש 8 מלכים, הייתה פה קושי. אבל עם כל זאת צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו מלמעלה. דבר אחר, וישלח יעקב, אל תיתן השם מאוויי רשע, זממו על כתפי ירומו סלע. אמר לפניו ריבון העולמים, אל תיתן לעשיו הרשע מחשבות ליבו. מהו זממו על כתפי? אמר לפניו ריבונו של עולם, עשה לו זמם לעשיו הרשע, כדי שלא תהיה לו נחת רוח שלמה. ומה זמם עשה לו הקדוש ברוך הוא לעשיו הרשע? אמר רבי חנא בר חנינא, אלו בני ברבריה ובני גרמניה, שדומים מתייראים מהם. כלומר, גם לעשיו יש כל מיני מפריעים, שזה גורם שהם קצת פחות מפריעים לנו. זה גישה אחת. גישה שנייה מסבירה שזממו זה מחשבתו. אז רק נסביר קצת, באופן כללי, מה פירוש הפסוק? אל תיתן השם מאוויי רשע, זממו על כתפי ירומו סלע. אז ראיתי אצל האדמו"ר מזידיצ'וב. יש ספר שיצא לו מזמן, קוראים לו משהו יששכר. אני לא זוכר. לא בני יששכר. בני יששכר זה מאוד קדום. לא, זה האדמו"ר מזידיצ'וב לפני, משהו כמו לפני 20 שנה. הוא מביא שם משהו מאוד יפה על הפסוק הזה. הוא אומר, יש מאוויי רשע ויש זממו של הרשע. מה ההבדל? אומר, מאוויי זה הרצונות הגלויים. כן? כלומר, הדברים שהם מבוטאים. אדם אומר, אני רוצה את זה, והוא עושה את זה. ויש זממו. מה זה זממו? הדברים לא נסתרים, כן? כאשר זמם לעשות, כן, זה מחשבה נסתרת. אז הוא אומר, צריך לדעת שניסה לצבע הרשע, יש גם מאוויי ויש גם זמם. כלומר, יש גם פעמים עשיו בא בחרב, והוא בא
ומבטא את הרצונות שלו בחרב. אבל פעמים, שאיך הוא עושה את זה? פושט הטלפיים. הוא פושט הטלפיים, ונראה חבר, וטוב מאוד, ובעצם מה עכשיו הוא עושה? זמן. עכשיו פה מה הוא עושה? הוא תוקף אותך דרך מה? בוא ניתן לך חופש, בוא ניתן לך מציפציה, בוא תקבל גם אינטרנט באייפון בסמארטפון, ועכשיו אני אתחיל לשלוט בך. לא בצורה כוחנית, אלא בצורה של בשקט. יש... הוא גם מביא, הרב מזיליצ'וב, בשם אתה אמרת את זה שנה שעברה, בשם הרב סולובייצ'יק, אני אזכיר את זה עכשיו, הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, כשיעקב, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מה זה מיד אחי מיד עשיו? הרי אחיו זה עשיו. אלא תציל אותי בשתי הבחינות, גם כשהוא בא כאח, גם כשהוא בא כעשיו. כלומר, תציל אותי כשהוא בא כאח, והוא עושה ככה, הוא עושה סבב, הוא בא, ואז הוא היה כזאת אווירה נחמדה כשהוא בא בפעם שעברה, כן? ממש אחווה גדולה, אבל האחווה גדולה זה תמיד הכנה למה? לסכין בגב, כן? כלומר, זה, כשהוא בא כאחי, גם תציל אותי. כמובן גם כשהוא בא כעשיו, אבל על שני הדברים צריכים הצלה, על ההשפעה הנסתרת ועל ההשפעה ועל הרצון הגלוי. נוצרים אוהבי ישראל. מה? נוצרים אוהבי ישראל. אז כן, זה גם דברים שצריכים להיזהר. אז אל תיתן השם מאוויי רשע זממו אל תפק. למה אומר הפסוק הזה? למה המדרש מביא את הפסוק הזה פה? אני חושב שזה פשוט נחמה. זה פשוט נחמה. למה זה נחמה? סך הכל, איך יעקב אבינו יצא מהפרשייה הזאת? יחסית טוב. בסדר, נכון, קיבלנו, חטפנו, כן? יצאנו צולעים, אין ספק. אבל עם כל זאת, בסוף, יצאנו מזה, כן? וזה בעצם... צלייה גם לא הייתה מעשיו, צלייה הייתה על המלאך. כן, המלאך של עשיו, אמרנו, זה המהות הפנימית. כן, אז חטפנו הרבה דברים. אבל עם כל זאת, במבט הכללי, מה שנקרא, מצב טוב. שרדנו, כן? עברנו את זה. זה בדיוק מה שאומר המדרש פה. הוא אומר, תראה, צריך לדעת, אם באמת זה היה תלוי ביד עשיו, לא היינו. ודאי, לא היה נשאר ממנו מאומה. אלא מה קורה פה? אל תיתן השם מאוויי רשע, וזממו אל תפק. הקדוש ברוך הוא נמצא פה, והוא מציל אותנו בין מזה ובין מזה. צריכים לדעת גם אני מסתכל במבט ככה, מבט אישי, על מה שקורה איתנו עם הסביבה וזה. כל הצרות שיש לנו, בסופו של דבר הן גם טובות לנו. כי הן מחייבות אותנו לעשות כל הזמן בירור של הזהות שלנו. כן? בסופו של דבר, אם נלחמים איתנו על זה שאנחנו יהודים, אז זה גם מחייב אותנו להבין, רגע, מה רוצים ממני? אני, סך הכל, אני רוצה להיות כמו כולם. אז כנראה שיש בי משהו מיוחד. אז גם זה מה שכתוב לפני כן, שהחרב של אדום הוא חרבו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה להציג לנו, אלא זה הדרך של הקדוש ברוך הוא להחזיר אותנו למוטב ולמחשבה. לכן בסופו של דבר, עם כל זאת, במבט כולל הפרשה, פרשת וישלח, נכון, זה פרשה כאובה, אבל זה פרשה שעושים ממנה סך הכל בסדר. ועכשיו, הבטחתי לכם, נביא קצת מהזוהר הקדוש. עכשיו, אחרי שראינו את הגישה של חכמינו זיכרונם לברכה, שיש להם פה איזושהי ביקורת אל יעקב, אנחנו באמת נראה, כמו שאמרנו, זה שאנחנו, שביקורת על יעקב זה כדי שאנחנו נלמד. אבל מה באמת היה הראש של יעקב? אומר לנו הזוהר הקדוש. וישר יעקב מלאכים, אמר רבי אבא וכי אמה יתער איהו לגבי עשיו, ותרא בהם ישתו כמולה. למה יעקב הלך להעיר את עשיו? היה יכול לשתוק. אלא אמר יעקב ידענה דעשיו חי שנקרא דבא ולעולם לא ארגיז כבד. אני יודע שעשיו חשוב לו
כבודו של האבא, והוא לעולם לא הרגיז אותו. והטענה, הואיל ואבא קיים, לא מסתפינא מדי. עכשיו אני יודע שאבא חי עדיין, אז הוא לא יוכל עכשיו להציג לי יותר מדי. אבל אשתא דאבא קיים, והנה נתפייס עימי. עכשיו שאבא חי, זה ההזדמנות האחרונה בעצם לעשות איתו שלום. מיד ישר יעקב מלאך לפנים. עד כאן פרגמטי. נכון? יעקב אבינו, יש לו פגישה, הוא רוצה לעשות שלום, זה העיתוי זה חלון הזדמנויות. עכשיו, לפני שנקבל את היוזמה הידוע. וישלח יעקב מלאכים. רבי שמעון פתח ואמר, טוב נקלה ועבד לו, ומכבד וחסד וחסר לכם. דבר אחר, טוב נקלה, דא יעקב דמה יכרוכה לגבי עשיו. זה יעקב אבינו, שמה הוא עשה? הוא הוריד את הראש לפני עשיו. בגין דלבטה לעבד עבד לו, וישלוט עלוי. כדי שלאחר מכן, עשיו יהפוך להיות עבדו, ויעקב ישלוט עליו. שנאמר יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. ועדיין לא אבזים כלל, כן, עדיין זה לא הגיע הזמן, אלא בגין דסליק ליעקב לבטר יומי. ועדה הווה מיד נקלה, כלומר, הדבר הזה, מה עשה יעקב? הדבר הזה היה אמור להיות לאחר זמן. ועדה הווה מיד נקלה, ולבטר ההודי הוא מתכבד, יהיה עבד לו. אז מה עשה יעקב? הקדים את הנקלה, כדי להקדים גם את העבד. כלומר, בעצם, מה שאומר המדרש, בעצם, יש פה צריך לדעת. אנחנו, מאיזושהי בחינה אלוקית, שאני לא יודע בדיוק מה סיבתה, אבל אנחנו אמורים לעבור דרך אדום. הסיבה באמת היא כתובה במהר"ל ובעוד ספרים, שיש לנו פה כל מיני תיקונים שצריכים לעשות דרך אדום. אבל, בסופו של דבר, אנחנו חייבים לעבור דרך אדום ולקבל על הראש מאדום. מה עשה יעקב? אבל אתה יודע מה, אני אקדים את הקבלה על הראש כדי להקדים את מה? את העבד לו. אומר המדרש, יסתכלו בשורה 48 בסוף, תחת זה, על דה בגין לידע יעקב תצטרך להשתה, יתהפך לנקלה. היות והוא ידע יעקב שעכשיו זה יעבוד, אז הוא נהפך להיות נקלה. ויותר חוכמה ועקימו, ויש יותר חוכמה וככה פלפלנות, עבד בדה, עשה תחכום, היה בדבר הזה, מכל מה דאבה לגבי עשיו. זה התרגיל הכי מוצלח שיעקב אבינו עשה לעשיו. דאילו אבא ידע עשיו חוכמתה, שאם עשיו היה יודע את החוכמה של יעקב פה, יקטין לי לגמרי, היה מתאבד. אם היה מבין את התרגיל שעשו לו, היה מתאבד. ולא ילתן לדע, והוא לא היה מגיע למפגש הזה. כלומר, בסופו של דבר, מה שאומר הזוהר בעצם, יעקב אבינו, כל מה שדיברנו הוא ידע. ואף על פי כן. יעקב אבינו היה לו, כנראה בחזון נבואי, הוא ידע שבעצם אם הוא מקדים את התרפסות שלו לפני עשיו. התרפסות, אז בעצם הוא יספוג. הבנים יספגו פחות. אז בנים יספגו פחות, בדיוק, כלומר, הוא יספוג עכשיו כדי למנוע לאחר מכן. לכן זה חשוב להבין פה, למה אני מביא את הזוהר? כי זה חשוב להבין. וזה קשור למה, הרבה פעמים אנחנו רואים במדרש איזושהי ביקורת על... טוב, זה לא ביבי. אנחנו רואים איזושהי ביקורת על האבות. זה חשוב להבין שתמיד הביקורת של חז"ל זה כדי ללמד אותנו איך אנחנו להתנהג. אבל זה לא אומר שלאבות הקדושים לא היו עוד מחשבות. כמובן, אנחנו לא כמו יעקב שיכולים להגיד, תשמע, אם עכשיו אני אגיד את המכה, אז זה תתתה. אין לנו את הפריבילגיות האלה, כן, לדעת מה ילידיון. אז הוא ידע, אז הוא יכול לעשות כל מיני חשבונות. לכן, מבחינתנו, מה שמחייב אותנו זה חז"ל. כלומר, איך אנחנו צריכים להתנהג כמו שחז"ל אומרים, כן? אבל צריכים לדעת שהאבות עצמם הקדושים, היה להם כל מיני שיקולים שלא תמיד. אנחנו בכלל ברי אחי לא להבין אותם, וכמובן לא לחיות על פיהם. שלהם זה עזר. מה? שלהם זה עזר לנו היום. תראה, המדרש אומר שאם יסב היה יודע, הזוהר אומר, הוא היה מתאבד, אז כנראה
באמת הרווחנו מזה. תרגיש יעקב עשה, לא הבנתי מה... התרגיל הוא היה בעצם, כתוב בפסוק, שמי שנקלע בסוף הוא שולט. אז בעצם הוא הקדים את זה שהוא נקלע, כדי לשלוט יותר מהר. כלומר, התרגיל של יעקב היה להקדים את הגאולה. להקדים את המצב שבנו מושים על הר ציון לשפוט את הרשע. כן, זה היה התרגיל. כמובן, זה תרגיל שאנחנו לא ברי הכי להבין איך זה עובד בדיוק, אבל אני מביא לי שוב את זה כדי להראות שלא מחשבות להם מחשבותיכם. האבות הקדושים זה האבות הקדושים. מה שאנחנו לומדים במדרש זה מה שאנחנו לוקחים את זה מאיתנו. אז אנחנו לוקחים את זה איתנו עם כל זאת איזושהי גישה, נכון הייתה גישת רבי, זה נכון, אבל אנחנו רואים הרבה מאוד מדרשים שהולכים בגישה האחרת ומצביעים על הסכנה של ההתחפשות, שהסכנה היא בסופו של דבר שהאמת נעדרת. אז אנחנו ניקח את זה בעזרת השם, קודם כל אנחנו נתחזק בדבר הזה, כל אחד בחייו הפרטיים, במגע שיש לנו באופן כללי, וגם בעזרת השם נאחל שמדינתנו גם תצעד בדרך הזאת, ועל ידי זה באמת עם ישראל יוכל להיות פרוג'קטור לעמים. כי אם אנחנו לא עומדים על הדעה שלנו, אז באמת לא מבינים מה באמת תפקידו המיוחד של העם הזה. כשאנחנו עומדים על שלנו, אז זה מעורר לכל הפחות שאלה אצל מי שנימול, רגע, שנייה, אם הוא כל כך עומד על שלו, וזה חשוב לו, כנראה שיש פה משהו שלפחות צריך בדיקה, אמיתי, ושצריך בדיקה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיינה ולקבל מרזקת שמוכות שלא יצטרך לפתח ובעלי תורה ומצוות.